שמלווה אותי כבר 7 שנים, היא המייסדת, הבעלים והפועלת של האוסין. אני יכול להגיד את כל התהליך. ברור, ביחד עם בעלים. ביחד עם יובל המלך. איזה הריסות נקיות. כל פעם שיש לי חלום אני אומר, טוב, זה מילי, זה יובל, זה מילי, זה יובל. אין קירות. יובל אין קירות. זה סלון. פינה חמודה, קטנה, פיצית. פה יהיה איזה ארון שמתחבר למטבח, ארון ישן, שאני אשים בו את כל הכלים. השולחן העגול, אני רוצה אותו כזה עגול. תסתכלי, כזה. שולחן נכנס ככה, הוא צמוד לאלה, ופה הוא יותר רחב. אני רוצה להמציא פה דברים. אני רוצה לעשות דברים שאין. אני רוצה שזה יהיה מושלם. חלודה. ופה זה המקום הראשון שחשבתי עלייך. ברור. איפה שאני ישן. ואו. קודם כל. רגע, אבל זה מתפרס, זה עושה סיבוב בכל הבית. ברור. את מתרגש ברמות, תגיעי לי בלב. תגיעי. האמת, גם אני מתרגשת בשבילך, וכשאני כאן, וואלה, לא יהיה איזה משהו, אבל קודם כל נעבור על... אבל קודם כל תקשיבי לפנטזיה ותתיעי. פה אני רוצה חצי עוגול, שפה הוא כאילו ממשיך. אוקיי? מאיזה נגרות. יש גם מסגריה, גם נרגריה, גם מרפדיה, גם מסבעה. יש לך מקום חדש מדהים, שאני באמת לבקר פה. הכל במפעל שלנו. פה יש עוד מנורה עגולה, ופה יש עוד מנורה עגולה. וכאן יש לך את העיגול שהוא עוד יותר גדול. אבל את אוהבת את זה? אני אוהבת את זה יותר, אבל את זה, וואו. אבל רגע, תסתכלי על הכל, ביחידה. אני רוצה משהו, מילי, תקשיבי, אני רוצה שהבית יהיה בקטלוגים של עיצוב, יהיה באוז הבינלאומי, יהיה בכל המקומות שידברו עליו, זה הכל יהיה צבעים מטורפים, זה הכל יהיה חי. אז תקשיב, אני, יש לי מיזם עכשיו שאני בונה בבית ישוע. יש דירה אחת שאמרתי, זה דירה למעצב על. כל 4 חודשים היא מתחלפת, וכאילו כשאתה מדבר, בואי לקחת את הדירה הזאת. להעתיק אותה, מושי! תקשיב, תקשיב, תקשיב. אני מעתיקה את הדירה הזאת, ומה שאתה עושה, אני עושה, איך אני איתך? חלום שלי. אף אחד לא ירצה לקנות את הדברים שאני עושה, שיהיה לך ברור, כן? לא, קודם כל. הזדעזעו מהבית, התוצאה הסופית תהיה מחרידה. את יכולה לראות גם את ההתקדמות שלי ושלך. להפגיש את השיפוצניקים, כאילו וואו! זה קודם פה ואז את יכולה להעתיק. אין פה תחרות, אני מסיים ראשון. מילי היא פנטזיונרית. אבל יש את יובל, ומעניין אותי מה הוא יחשוב על כל הדבר הזה. מושיק, כשנכנס לך גם את הבריאות הביתה. כי על הדרך אתה יודע שלא משנה מה, החומרים שלנו והרהיטים שלנו הם רהיטים שהם בריאים. זה צבעים ודבקים שהם לא רעילים, רגילים לסביבה. חי ושיפוץ חי, אתה יודע מה? איזה שם מדהים. אני חולה עלייך? ואני יכול להיות רגוע, נכון? כאילו החלומות שלי זהו, סימנתי על הלבי. לפעמים חלומות מתגשמים. וואו!